העניינים קצת התפתחו לא בצורה שציפיתי. בתמיכה הטכנית של יוטיוב לא ענו לי. שלחתי להם 3 מכתבים נוספים. בינתיים רציתי לנסות להוכיח למשטרה שהפריצה לדירה שלי אכן התקיימה. אז חשבתי לנסות להוציא ממצלמות האבטחה של הבניין את הצילומים של יום הפריצה. פניתי אל אלכס ועד הבית של הבניין, דפקתי על הדלת של הדירה שלו וסיפרתי לו על המקרה. הוא הסכים לתת לי את המפתחות לחדר המצלמות. נכנסתי לחדר וניווטתי במחשב אל הצילומים של אותו היום שפרצו אליי. לא ידעתי באיזו שעה זה קרה, אז צפיתי בצילומים מכל הערב על הילוך מהיר. ובשלב מסוים אני ראיתי את זה. הם לבשו חליפות שחורות ומסכות פלסטיק לבנות כאלה. נכנסו לבניין ובבירור ראו אותם עולים במעלית לקומה שלי. רשמתי את השעה המדויקת שבה זה התרחש. נעלתי את החדר של המצלמות ורצתי אל הדירה שלי כדי לקחת דיסק און קי, כדי שאני אוכל לשמור עליו את ההקלטה. כשחזרתי לחדר המצלמות הופתעתי לגלות שכל הצילומים של אותו ערב כבר לא היו על המחשב. עליתי אל הדירה של אלכס ודפקתי על הדלת. פתחה לי ילדה קטנה. ביקשתי ממנה בעדינות שתקרא לאבא שלה, ובאמת הגיע איש, אבל זה לא היה אלכס. שאלתי אותו איפה אלכס, והוא ענה לי שהוא לא יודע מי זה אלכס. הסתכלתי שוב על השלט שעל הדלת שלהם, ולא הופיע שם שם המשפחה של אלכס, אבל אני ידעתי בוודאות שזו הדירה הנכונה. האיש אמר שהוא גר בדירה הזאת כבר 5 שנים, ולא פגש אף אלכס. חזרתי הביתה בתסכול, כאילו באמת משהו פה ממש מסריח. מרגיש כאילו מישהו צוחק עליי. פתחתי את המחשב וראיתי שקיבלתי הודעה מהתמיכה של יוטיוב. הם לא מצאו אף תקלה בערוץ שלי ולא מסכימים למחוק את הסרטון בעצמם. בשלב הזה כבר באמת הייתי בטוח שמשהו ממש לא בסדר. אני מרגיש כאילו כל העולם רוקם איזושהי מזימה מאחורי הגב שלי. חייב להבין מה לעזאזל הולך כאן.